שלום יואב. שלום. שלום, מה אתה מנגן לנו? שיר שהמצאתי פשוט. אתה המצאת, באמת? אתה המצאת? כן. אוקיי. להתחיל? כן. כל הכבוד יואב, כל הכבוד חמוד. אתה כתבת את זה? הראת למורה? לא, אני פשוט המצאתי. אני יכולה לתרגל את זה ואז אני יכולה לכתוב את זה ולתת למורה. פורים שמח. לא משמח, גם עליך. שלום לאביר. מלך. מלך.